כמה הרעיון של הנבצרות הזה זה דבר שיש לו איזושהי התכנות או התכוונות אמיתית? מבחינת המערכת של, איך נקרא לזה, גופי אכיפת החוק, ההתכנות הזו היא מלאה. תראה, יש פה אירוע שהוא הרבה יותר גדול ממה שנצפה, ואני חוזר עליו כל הזמן, פעם אחר פעם אחר פעם. האירוע הזה קוראים לו אהרון ברק. אהרון ברק נלחם את מלחמת הקיום של המורשת שלו, ואהרון ברק הוא אדם, למי שמכיר אותו, מאוד מאוד, תקשיב טוב למה שאני אומר, אלים, מאוד לא מחשב, מה שנקרא, מי פגע בדרך, אני בכוונה בורר את מילותיי. עליו אמר השופט חשין כבר ב-2006, שברק מוכן להקריב 30, 40, 50 אזרחים, כן? בשביל חוק אזרח, ולא להקריב, הוא התכוון מבחינת להקריב אותה, בסדר, גודל של... הם יצאו מהמשחק, אלא פיזית. מי שמכיר את, את השחקן הזה, אהרון ברק, יודע שהוא גם בנאום שלו, ברעיונות שלו, לפני כשבועיים, הוא פשוט לקח את זה לשם. אז עכשיו נבצרות היא בעצם חלק מהמשחק, זה דרך אגב לא בפעם הראשונה. אהרון ברק סימן לעצמו, יחד עם מערכת המשפט, להוציא את נתניהו מהמשחק, כדי שהוא בעצם יעצור את כל ההפיכה החוקתית, נתניהו היחיד שיכול לעצור את ההפיכה החוקתית של אהרון ברק, ולכן אתה שואל אותי לגבי הנבצרות, זה רעיון שעולה שם, עובדה שמדברים בו.